החקלאי הישראלי, ב-20 שנה האחרונות, לא משתמש בהרבה מאוד טכנולוגיות שהוא יכול כדי לייצר יותר. Yeah. זאת הייתה אחת הטענות שלי, וכעסו עליה. תשמע, החקלאים הישראלים מדהימים. אלה אנשים שבאמת מצליחים להוציא אה, מים מהסלע. אבל לא היה להם שום אינסנטיב ב-20 שנה האחרונות להוציא עוד מים מהסלע. זאת אומרת, אחרי שהחקלאות הישראלית יצרה המון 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 אה, דברים שאיפשרו לנו, ואתה רואה גם, אתה רואה שלאורך השנים... היא צמחה בערך ביחד עם המגזר העסקי. לפני 20 שנה, השוק הישראלי רובו נפתח. הרי היה לנו כאן גם שוק סגור של אלקטרוניקה. אתה מתכוון, הכל חוץ מחקלאות כן, נפתח. כן, אז אתה יכול לראות שהמגזר העסקי החל בשנת 2000 לטוס למעלה, כי יש לו תחרות. יש לו תחרות, הוא חייב להיות הרבה יותר יעיל, הוא חייב לייצר הרבה יותר, ואתה רואה את המגזר החקלאי נכנס לסוג של סטגנציה. עכשיו אומר את זה שר החקלאות אה, אה, דיכטר. ב ב ביושר, הוא אומר, הממוצע של הגיל החקלאי, של החקלאי הוא 65. לא סתם, חבר'ה צעירים פחות נכנסו לעולם הזה. הוא פחות תחרותי, הוא פחות מניב, אז אי אפשר להמשיך במובן הזה. אתה רואה את זה גם ביצור, כשאתה מסתכל על נתונים אחרים של ייצור פירות וירקות אל מול גידול האוכלוסייה, אתה רואה שבערך בשנת 2005 ייצרנו בין, בערך בין... 4,000 ל-5,000 אלפי טונות, זאת אומרת 4.2, 4.3 מיליון טונות, ואתה רואה שאתה בערך עד 2017 נמצא, אתה פלוס מינוס באותו מקום. אבל מה קרה לאוכלוסייה במדינת ישראל? היא גדלה והיא עוד תגדל. לא תוכל להשלים את זה לבד. אני לא מסכים עם הגרף הזה של משרד האוצר, מהסיבה הפשוטה, שאני טוען שכשתכניס את השוק החקלאי לתחרות, אתה דווקא תראה את התפוקה עולה.